כן, ט"ו באב, היום המיוחד, שהרבה סגולות ליום, וכמובן היסוד של מקדש ירד משמיים, כל מה שהראינו בטבלאות, ועוד השם נראה, השכינה, ט"ו באב, ונו, כנראה שהפסדנו את זה, הט"ו באב הזה, אבל נזכור טבלאות מאוד משמעותיות שיסודם באמת הבטחה שיבנה המקדש השלישי, הכותל, ירד למוריה, ייבנה אפילו השנה, תשפ"ג, התקווה שיבוא ועושה. בכל זאת, כנראה שצריך לחכות לט"ו באב הבא. וגם ממש טבלאות מדהימות, מהרה ייבנה המקדש, ההבטחה, ועוד פעם כבשים לשנה, עבודת המקדש, וצריך תנאים, ושמרתם את השבת, צריך תשובה. ואז תשפ"ג, השנה הזאת, הייתה מסוגלת, עדיין מסוגלת. כל זה הבטחות, ממש גם בסיפור המשכן, כל ההופעות האלה זה סיפור המשכן, שהקורבנות היו פעילות, ישר השם, אבל גם ט"ו באב, זמן המשיח, המקדש השלישי, והטבלה המפורסמת וידועה, כל 72 אותיות, מקדש השלישי במוריה, ייבנה, יובל, ים, הצלחות, והתקווה באמת שנזכה לזה, ט"ו באב, עוד פעם תשובה, עוד פעם המקדש, תשפ"ב, השמיטה, תשפ"א, שהתהליך התחיל עם השפעות ירם אביון. טוב, זה טבלאות שהראינו כבר על הסגולות המיוחדות של ט"ו באב. היו ימים טובים לישראל כט"ו באב ויום הכיפורים. אם כן, נו, נקווה שההבטחות האלה יתקיימו בקרוב.